רואים אתכם. בוקר טוב לכולם, ברוך הבא לוובינר של המוסד לבטיחות ולגהות. שמי יאקי ממחלקת המידע והאינטרנט של המוסד לבטיחות, לצידי דוקטור אשר פרדו, מנהל מחלקת המחקר של המוסד לבטיחות. הנושא הבוקר הוא נושא חם תרתי משמע, עבודה בתנאי עומס חום, רלוונטי לחודשים ולימים הקרובים. משך המצגת כ-20 דקות, ולאחר מכן, כפי שאמר זוהר, אנחנו נותיר זמן למספר שאלות. אנחנו נתחיל. אשר, בבקשה. שלום לכל המשתתפים, וברוכים הבאים לוובינר של המוסד לבטיחות ולגהות. הקיץ באמת החל באופן רשמי, ואנחנו נכנסים לעונה החמה. בוובינר הזה, אוקיי, אני אתחיל מהתחלה, תקלה קטנה. אז שלום לכל המשתתפים וברוכים הבאים לוובינר של המוסד לבטיחות ולגהות. הקיץ החל באופן רשמי ואנחנו נכנסים לעונה החמה. בוובינר הזה נדגיש את גורם הסיכון שנקרא עומס חום והסיכונים בעבודה בתנאי חום חריגים, הן בעבודה בחוץ, תחת שמש, בחקלאות, בבניין, בתעשייה ובשירותים, והן בעבודה ליד מקורות חום בתוך מבנים. נציין את תגובת הגוף לעומס החום, נרענן את הכללים למניעה והתגוננות בפני עומס החום. הטמפרטורה הנורמלית הממוצעת של הגוף היא 37 מעלות צלזיוס, עם שינויים קטנים מאוד למעלה או למטה. בסביבה הזו, הסביבה הפיזיולוגית הזו, הגוף מתפקד במיטבו. אבל במצבים מסוימים, יש צבירת חום בגוף כתוצאה מהתפתחות של תנאים סביבתיים, וכתוצאה מפעילויות שונות של הגוף, וטמפרטורת הליבה יכולה לעלות גם מעל 38 מעלות. ברגע שהטמפרטורה עולה מעל 38 מעלות, הטמפרטורה הפנימית של הגוף, אנחנו בעצם מגדירים את המצב הזה כמצב של עומס חום, הגוף נתון לעומס החום ועלולים להשתבש בו תהליכים פיזיולוגיים. הגוף נוקט במספר דרכים כדי להיפטר מהחום העודף, ולא לפתח את אותה תגובה לעומס החום שנקראת עקת חום. נתבונן באיור הזה כאן, יש לו שלושה אזורים, אזור א', אזור ב', אזור ג'. שימו לב, באזור הירוק התנאים הם נורמליים, גם טמפרטורת הליבה של הגוף נשמרת, גם קצב הלב נשמר וגם קצב ההזעה נשמר. אבל עם העלייה בטמפרטורה של התנאים הסביבתיים, הגוף מחפש דרך לווסת את עצמו כדי לשמור על טמפרטורת הליבה, הוא מעלה את קצב הלב כדי שהלב יזרים יותר דם להיקף הגוף, לאור, ולהיפטר מעודף החום דרך האור, והוא מעלה גם את קצב ההזעה, גם כן כדי לנדף את הזעה ולקרר את הגוף. אם התנאים מחמירים, גם התנאים הסביבתיים והגוף נמצא במאמץ, אנחנו עלולים להיכנס לאזור ג' שהוא אזור שבו השליטה של הגוף על ויסות החום כבר נחלשת, וזה אזור חריג שבו הגוף עלול להיכנס למצב של נזקים לעצמו. השפעות של עומס חום הם עייפות, קשיים בריכוז והתמקדות, ירידה בתפקוד ובביצוע, ליקוי בשיפוט, יש אי שקט ורוגז ויש ליקויים פסיכומוטוריים ואפילו מגבלות פיזיות. ואתם רואים, מחקרים הראו שעלייה של 10 מעלות בטמפרטורת הסביבה עלולה להוביל לעלייה של 30% במספר תאונות הדרכים.
אז כשאנחנו חושבים על תאונות עבודה, אותם דברים שעומס חום גורם ועלולים לגרום לקשיים בריכוז ולהתנגדות, לירידה בתפקוד, בהחלט עלולים להביא גם להתרחשות של תאונת עבודה, שאותה אנחנו רוצים למנוע. אבל לעומס חום יכולות להיות השפעות חמורות יותר וקיצוניות, אחת מהן היא גירוי אורי. במצב כזה נחסמות בלוטות הזיעה, והאור מאוד לח כל הזמן, ועלולים להתפתח גרד ופריחה. מצב חמור יותר, אביטות חום. שרירי הבטן והגפיים עוברים אביטות, יש כאבים בשרירי הגפיים, והמצב הזה עלול להיגרם כאשר יש הזעה מרובה ועיבוד יתר של מלחים בהזעה. מצב נוסף, רפיון חום. שימו לב, כאן כבר טמפרטורת הליבה מגיעה ל-40 מעלות, הגוף נכנס לעייפות קיצונית, יש סחרחורת, כאבי ראש, אור לח ודגביק, והדופק מהיר וחלש, אבל יכול להיגרם גם עילפון. אבל המצב הקיצוני ביותר, שהוא מצב שמהווה גם סכנת חיים, זה המצב של מכת חום, כאשר טמפרטורת הליבה גבוהה מ-40 מעלות, הגוף נכנס להזיות, נכנס לאפיסת כוחות, היעדר זיעה, אור יבש סמוך וחם, והסכנה היא לאיבוד הכרה ואף סכנת מוות, דברים שאותם אנחנו כמובן רוצים למנוע. התבוננו באיור הזה, אתם רואים כאן מספר אזורים, הצירים כאן הם ציר של טמפרטורת הסביבה, אמנם בפרנהייט, אבל ניתן להמיר אותה לצלזיוס, ולחות יחסית. ובמצבים שונים, צירופים של טמפרטורת הסביבה ושל לחות יחסית, אנחנו חווים עומס חום שונה ויש צבירת חום בגוף. האזור הירוק הוא אזור נורמלי, בו הצירוף של הטמפרטורת והלחות הוא עדיין צירוף טוב, והגוף שומר על טמפרטורת הליבה. אבל אם העלייה בטמפרטורת מצד אחד ועלייה בלחות היחסית מצד שני, אנחנו נכנסים לאזורים אחרים, אזורים שבהם יכולות לחול אביטות החום והרפיון חום, וכאשר אנחנו מגיעים לאזור הזה, שזה אזור שבו הטמפרטורות מאוד גבוהות וגם הלחות גבוהה, בהחלט יש סבירות שתיגרם מכת חום, אותה אנחנו כמובן רוצים למנוע. גם בעבודה אפשר להסתכל על האיור הזה כמדריך מכוון, כיצד לא להיכנס לצירופים של טמפרטורה ולחות שיכולים להביא את הגוף לעומס חום מזיק. יש לגוף מקורות קליטה ופליטה של חום, וכך הוא מקיים את מאזן החום עם הסביבה. מאזן החום מושפע מתהליכי הקליטה והפליטה האלה של אנרגיה. אם נסתכל על החץ הכתום כחץ שמציין קליטת אנרגיה, ועל החץ הכחול כחץ שמציין פליטת אנרגיה, אנחנו רואים כאן שחילוף חומרים בתוך הגוף, חילוף החומרים הטבעי שלנו, מספק אנרגיה והגוף צובר אנרגיה של חום, בעיקר כאשר הוא נמצא תחת מאמץ פיזי. לעומת זאת, הנידוף חץ כחול הוא דרך שבה יש עיבוד חום מפני האור, הזיעה מתנדפת, הטמפרטורה יורדת, חל קירור, ולכן הגוף מצליח להתקרר, זה עובד רק באופן חד-כיווני. אבל ישנם דרכים, הסעה, הולכה וקרינה, שעובדות בשני הכיוונים, כאשר הכיוון יהיה מהמצב שבו האנרגיה יותר גבוהה למצב שבו האנרגיה יותר נמוכה. אם הסביבה תהיה יותר חמה מהגוף, אנרגיה התרמית תעבור מהסביבה לגוף. אם הגוף יהיה יותר חם מהסביבה, המצב יהיה הפוך, והדרכים האלה של הסעה, הולכה וקרינה הן דרכים לחילוף חום בשני הכיוונים. הסתכלו כאן, תראו, למשל, בטמפרטורות אוויר של 24 מעלות צלזיוס, הגורם שדרכו מתרחש חילוף חום בין הגוף לסביבה הוא בעיקר קרינה. 67% מהדרכים לחילוף חום נוטלת הקרינה. ההולכה והסעה, התרומה היא קטנה, 10%, והנידוף גם תרומה שהיא אינה גדולה. אבל אם תעלו בטמפרטורות של הסביבה, בואו ניגש ל-35 מעלות, אנחנו מיד רואים שהדרך העיקרית לחילוף חום עם הסביבה וגם להתפטרות
מאנרגיה תרמית שנצברה בגוף, זה הנידוף שתופס 90% מהאיזון הזה, בעוד שהקרינה וההולכה וההסעה תופסות אחוזים נמוכים מאוד. נידוף זהה הוא בעצם הגורם היחיד המסוגל לשמור על טמפרטורת הליבה, כאשר טמפרטורת הסביבה גבוהה מטמפרטורת האור. כישלון בנידוף יעיל של הזיעה, כתלות בתנאים סביבתיים, עלול להביא לעלייה בעומס החום בטמפרטורת הליבה ולהשפעות בריאותיות. נציין גם שכאשר הגוף נמצא במאמץ פיזי ולא ניתן להיפטר מעומס החום, טמפרטורת הליבה יכולות לעלות מהר. לדוגמה, עבודת גריפה במשך שעה יכולה להעלות את הטמפרטורה הפנימית של הגוף ב-2-3 מעלות, אילולי היינו יכולים להתפטר מהחום הזה. ועבודת נגרות הייתה אף יכולה להעלות את טמפרטורת הגוף ביותר מכך, אילולי הייתה דרך לאבד את החום לסביבה. אבל על מנת שנידוף הזיעה יהיה יעיל, קירור הגוף יהיה יעיל, צריך להתקיים צירוף של תנאים של גורמים סביבתיים שבאים במגע עם האור ומשפיעים על חילוף החום בינו לבין הסביבה. נראה את הגורמים הסביבתיים האלה, טמפרטורת הסביבה, קרינת חום, לחות תנועת אוויר וביגוד. ככל שטמפרטורת הסביבה יותר גבוהה, הגוף יתקשה להתקרר. ככל שקרינת החום יותר גבוהה, הגוף יצבור חום כתוצאה מקרינת חום. כאשר הלחות יותר גבוהה, כושר הקירור של הגוף יורד, כיוון שנידוף של הזיעה פחות יעיל. וכאשר תנועת האוויר יותר גבוהה, דווקא נידוף הזיעה יותר יעיל, והאור יתקרר יותר מהר. גם ביגוד, אם הביגוד אינו נושם, אינו אווירי, הוא חוסם את חילוף החום עם הסביבה, ויכול לגרום לצבירת חום בגוף. אז כושר הקירור של הגוף מושפע מהדברים האלה, ואנחנו צריכים למצוא את התנאים שבהם כושר הקירור יהיה מיטבי, כדי שהגוף ישמור על טמפרטורת ליבה קבועה. כיצד אנחנו מודדים את עומס החום בסביבה? מדד החשיפה התעסוקתית לעומס חום בנוי משלושה מרכיבים, טמפרטורה דגולה יבשה, זו מדמה את אפקט הטמפרטורה הסביבתית על האור והגוף, טמפרטורה דגולה לחה מדמה את השפעת הלחות ותנועת האוויר על כושר קירור פני האור, וטמפרטורת קרינה, זו מדמה את תוספת החום הנקלטת בגוף כתוצאה מקרינת חום. למדד הזה ישנם תקנים, התקנים האלה מהווים רמות מרביות מותרות לחשיפה לעומס חום בתנאים שונים. מי שיכול לבצע ניטור סביבתי של עומס חום הם בודקים מוסמכים, אנשי גהות, הם מצוידים במכשור מדידה מתאים, באים למקומות עבודה ומבצעים את המדידות ונותנים את המידע למקום העבודה. אנחנו ממליצים למקומות עבודה לבצע ניטור בתהליכים בסביבות עבודה שבהם קיים פוטנציאל התפתחות עומס חום, כדי לראות באיזה מצב נמצאים עובדים והם אינם נמצאים תחת סיכון סמוי. איך מתייחס החוק לנושא של עומס חום? עומס חום מוגדר כגורם מזיק פיזיקלי. קיימת תקנת פיקוח שהיא תקנת גורמים מזיקים, ניטור סביבתי וניטור ביולוגי של עובדים בגורמים מזיקים. מאחר ועומס חום הוא גורם מזיק, הוא נכלל בתקנה הזו, והוא רשום בספר שנכלל בתקנה, אותו ספר של ה-ACGIH. לכן, לתקנים שרשומים בספר הזה לעומס חום יש תוקף חוקי בישראל. והנה לשון התקנה של גורמים מזיקים. על פי החוק, על פי התקנה, אחריות היא מעסיק היא לא להעסיק עובד בתחת ערכי חשיפה שגבוהים מערכי חשיפה מרביים מותרים. זה נוגע גם לעומס חום, ולכן מעסיק אינו רשאי להעסיק עובד בסביבה חמה, שבה רמת עומס החום היא גבוהה מערכי החשיפה המרביים המותרים. נעבור עכשיו לנושא החשוב של שיטות למניעה ולהתגוננות מעומס חום. כפי שאתם רואים כאן בפירמידה ההפוכה הזו, היא מציגה סדרי עדיפויות להתמודדות עם עומס חום. העדיפות הראשונה היא לסלק את גורם הסיכון, אבל כאשר אנחנו נמצאים בסביבה חמה, אנחנו לא יכולים לשנות אותה, ולכן העדיפות הזו קצת אנחנו יכולים להתקשות להשתמש בה כדי להגן על העובד. גם תחליפים לעומס חום לא כל כך קיימים בסביבה, אנחנו לא יכולים לשנות את הסביבה בבת אחת, ולכן המצב הזה קיים,
ולכן בעצם שלושת הדרכים העיקריות, בקרה הנדסית, אמצעים ניהוליים והגנה אישית, הם הגורמים היותר מעשיים למניעת עומס חום, כאשר אתם רואים שהעדיפות הגבוהה יותר היא בקרה הנדסית והנמוכה יותר היא בקרה אישית. כשאנחנו מדברים על מניעת עומס חום, יש צורך להתחשב בעובדים שנמצאים בסיכון גבוה יותר מאחרים להתפתחות של עומס חום והקת חום. אלו הם עובדים שגילם 65 שנים במעלה, עובדים בעלי משקל עודף, עובדים שסובלים ממחלות לב ולחץ דם גבוה, עובדים שנוטלים תרופות מסוימות, וגם צריך לזכור שעלייה בחום הגוף של אישה הרה עלולה להשפיע לרעה על העובר. אז כאשר יש תכנון להכנסת עובד לעבודה בעומס חום, נא לזכור, העובדים האלה הם עובדים שנמצאים בסיכון גבוה יותר מאחרים. מה ניתן לעשות למנוע סביבה חמה בשיטות הנדסיות? אז הנה לדוגמה, צמצום קרינת חום. השיטות האלה מתאימות דווקא יותר לסביבה חמה בתוך מבנה, נגיע עוד מעט גם לסביבה החיצונית. בכל אופן, ציפוי משטחים קרונים בשכבת אלומיניום או בצבעים מחזירי קרינה, מפחיתה את עומס החום שנובע מקרינה. בידוד מקורות מקרינים בממירי חום או עטיפה בצינורות מים עושה פעולה דומה. מיסוך קרינה בין המקור לעובד על ידי מחיצות מאלומיניום, זכוכית או פלסטיק שקוף, גם הם אמצעים לבודד את הקרינה ולהפחית את עומס החום. אפשר גם במבנה לבנות קירות או דפנות מבודדי חום, וגם זה אמצעים למנוע את עומס החום או לצמצם אותו. בנוסף לקרינה, אנחנו יכולים לצמצם עומס חום גם על ידי אותה דרך שנקראת הסעה, אנחנו מסיעים את האוויר החם ומנסים לקרר אותו ולהמיר אותו באוויר קר. מיזוג אוויר היא הדרך המקובלת והנפוצה לכך, אבל מיזוג אוויר בתנאים מסוימים כמו אולמות מאוד גדולים יכול להיות פחות יעיל. לכן יש לנו גם אמצעים נוספים, צ'ילרים, מעבר אוויר חם על צינורות מים קרים, פינוי אוויר חם, הקטנת לחות על ידי עיבוד או ייבוש. נעבור להגנה אישית, אתם רואים כאן טכנולוגיה אחת, טכנולוגיה של דוי, אפקט קירור של האור שנוצר על ידי בגד מעדי מים. אתם יכולים לראות כאן שברגע שהבגד מעדי מים ונוצר אפקט קירור, הטמפרטורה של האור יורדת, האור מתקרר, זה תורם להפחתת עומס החום של הגוף, הטמפרטורה נשארת יציבה, אבל התהליך צריך להימשך כדי שאם הוא לא יימשך, האור יתחמם שוב ואנחנו נחזור למצב שאותו אנחנו רוצים למנוע. הנה טכניקות נוספות של הגנה אישית שבאמצעותם ניתן לקרר את הגוף. אפודת כיסים עם חומרי קירור, הווסט הזה, הכיסים שלו יכולים להכיל קרח, תמיסת קרח עם אנטיפריז, קרחומים מיוחדים המפשירים לאט. ניתן להשתמש בביגוד או אפודות שבאות במגע עם הגוף ויש להם מערכת מסחררת מים ומקררת או מערכת שמזרימה אוויר. ניתן גם להשתמש בבגדי מגן מחזירי חום עבור משך חשיפה קצר לעומס חום, ויש גם חיישנים אישיים שמתריעים על עלייה בטמפרטורות הגוף בזמן עומס חום. הנה כאן דוגמה לאפודה שהיא מקררת על ידי קירור מים את הגוף, היא צמודה לגוף, המים זורמים בצינורות בתוך אפודה ומקררים את האור. אתם רואים כאן דוגמאות נוספות לקירור מים על ידי נוזלים, יש גם אפשר תרמיל על גב ניסה שסוחבת מערכת הקירור, המערכות האלה צמודות למשאבות שמזרימות את המים, והנה כאן מערכת של קירור אוויר, אתם רואים כיצד זה תלוי, העובד נייד, ועובד עם זה, ואפילו אם יש צורך בעבודה בישיבה בעומס חום, ניתן קיים מושב שיש בו מערכת קירור של מים. ונעבור להמלצות ניהוליות, המלצות שיכולות להינתן על ידי מנהלים, מעסיקים, אותם אחראים לצורך הפחתת עומס החום, או יותר נכון, התנהגות נכונה של העובד במצב של סביבה חמה. ערכו סקר לזיהוי וניתוח הגורמים העיקריים התורמים לעומס חום. הסקר יכול להצביע על המקורות לעומס חום שבהם צריך לטפל. בצעו ניטור של עומס חום כדי להכיר את רמת העומס ולדעת עד איזה מידה יש להתגונן. אפשר לקצר את שעות העבודה במשמרת, לספק הפסקות מנוחה בחדרים קרירים ומוזגים או בצל,
משך ההפסקות ותדירותן ייקבעו לפי רמת עומס החום ומשך זמן העבודה. אפשר לספק לעובד ביגוד מתאים, נשם, הריגים סינתטיים אינם מומלצים, לא לשכוח את הכובע הרחב שוליים אם זה עבודה בחוץ, משקפי שמש כאות, ביגוד כותנה או ביגוד טוב, והנה טיפ נוסף, אל תלכו בקיץ עם גופייה אדוקה או חולצת טישרט אדוקה, מפני שהן סופגות את הזיעה, לא נותנות לה להתנדף, ואם אין נידוף, לא חל קירור יעיל של האור. לכן השתמשו בחולצה שהיא מעוברת. איקלום הוא גם כן אמצעי ניהולי חשוב לעובד חדש באופן הדרגתי לביצוע עבודות חמות, כיוון שהגוף מרגיל את עצמו לאט לחשיפות חוזרות לחום, ומגביר את יעילות חום, את יעילות חילוף החום והאיזון. הנה שתי דוגמאות כיצד לאקלם עובד חדש. אפשר לחשוף אותו שעתיים בכל יום במשך 8 ימים עוקבים, ובתום 14 יום הגוף שלו כבר מאוקלם. במשטר אחר, זה ביום הראשון לעבודה, עובד חדש יעבוד רק 50% מעומס העבודה, ובכל יום ב5 ימים הנוספים יעלה את עומס העבודה ב10% עד שהוא יהיה מאוקלם. המלצות נוספות, לתזמן עבודות חמות בשעות קרירות של היממה, לתזמן תחזוקה תקופתית למתקנים חמים בעונה הקרה, בתנאי והתחזוקה לא צריכה להיות תדירה מדי, להקטין קצב ומאמץ פיזי בעבודה בסביבה חמה, לבצע הדרכה על סיכונים והתגוננות ולהעלות את המודעות. חשוב מאוד ללמוד סימני עזרה, להקת חום ותגובה למצבי חירום. חשוב שהעובדים יכירו את סימני העזרה הזו, כדי שאם הם מרגישים תחושות מוזרות תחת עבודה בעומס חום, ינסו לבדוק אם הם לא נכנסים למצב מסוכן. כדאי להתייעץ עם אנשי מקצוע בתחום הגיהות, וחשוב, חשוב, אני מדגיש זאת, לספק ולשמור על כמויות שתייה עולמות כדי למנוע עיבוד נוזלים והתייבשות. שימו לב, כאשר אנחנו מתייבשים, אז משקל הגוף יורד בפני שאנחנו מאבדים נוזלים. כל עוד יש עיבוד נוזלים, 3% ממשקל הגוף, רק מתחילה ירידה בביצועים פיזיים ושכליים, הגוף עוד יוכל להתגבר. אבל כאשר האחוזים עולים, מתחילה ירידה חמורה בביצועים פיזיים ושכליים, ואם משקל הגוף יורד ב10-15% בגלל עיבוד נוזלים, ההתייבשות היא כבר חמורה, היא גובלת בקריסת מערכת הזרימה של הדם. אתם רואים שעיבוד נוזלים שמוריד את משקל הגוף ב-20% יכול לגרום גם להתייבשות קטלנית. והכלל הוא, רצוי לשתות כוס מים כל 20 דקות כאשר הזעה ממושכת במשך שעות. ונסיים באפליקציה סלולרית שקיימת וזמינה להורדה באנדרואיד וגם באייפון. זו אפליקציה של אושה, רשות הבטיחות והבריאות התעסוקתית בארצות הברית. ניתן להוריד אותה חינם, והיא מראה מצבים, צירופים של טמפרטורה ולחות, שבהם היא מגדירה מתי המצב הוא מסוכן לעובד, וגם נותנת המלצות כיצד להימנע במצב הזה. אז כל אחד כאיתנו, או כנציג בטיחות, גירות ובריאות תעסוקתית במקום העבודה, שעלולים להתפתח פה תנאי עומס חום, צריך להכיר את הסיכונים בעבודה בסביבה חמה, לשנן את כללי המניעה והבקרה ולהדריך בהם את העובדים. אנחנו מסיימים, אני מאחל לכם המשך יום טוב, בריאות שלמה ועבודה בטוחה, ונא העבירו מסר זה במקומות עבודה, כיצד נכון לעבוד בסביבה חמה. תודה על הקשבה. ועכשיו אנחנו עוברים אל השאלות. שאלה שקיבלנו מיואב, האם מדד עומס החום שמשודר ברדיו לזה, זהה לזה שמדובר כאן בוובינר? ובכן, במהות שני המדדים הם שונים. המדד ברדיו מיועד גם לאוכלוסייה, לציבור הרחב. בעוד שהמדד שאנחנו דיברנו עליו, שמכונה WBGT, הוא מדד לעובדים, הוא מכיל צירוף של תנאים שונים במקצת, וגם תחומי הטמפרטורות ששני המדדים מציינים, הם תחומים שונים, אבל בהחלט ניתן להשתמש בשני המדדים, כדי לדעת האם עובד או איש ציבור אחר, בציבור הרחב שאינו עובד, נכנס ונקלע למצבים של עומס חום, כדי להיזהר בהם. שאלה נוספת שהתקבלה על ידי עוזי,
האם בעבודה מול תנורים לוהטים, בעיקר בתוך מבנים, מה המרכיב הסביבתי הדומיננטי בעומס חום? ובכן, במצב כזה, המרכיב הסביבתי שגורם לתרומה הגדולה ביותר לצבירת חום בגוף, יהיה מרכיב הקרינה, קרינת החום, שמקורה בעצם בקרינה אלקטרומגנטית, קרינה אינפרה-אדומה, שכאשר הקרינה הזו נתקלת בגוף, היא הופכת לחום. ועצמים לוהטים משדרים הרבה קרינת חום שהופכת לחום, ויכולה לחמם את הגוף באופן מאוד משמעותי. זו הסיבה שראינו קודם אמצעי בקרה או אמצעי מניעה הנדסיים, כיצד להתגונן ולצמצם את הקרינה הזאת. יש כאן שאלה נוספת שהגיעה מאלון, מה צריכה להיות הטמפרטורה בחדרים ממוזגים ששולחים אליהם עובדים להפסקה מעבודה בסביבה חמה, אותה הפסקה שבה נותנים לעובד מנוחה, עומס החום קטן והגוף חוזר למצב נורמלי עד אפיזודת עבודת הבאה. ובכן, הטמפרטורה המומלצת במצב כזה בממוצע 22 מעלות, אפשר גם לרדת ל-21 מעלות, אפשר לעלות ל-23 מעלות, אבל זמן מספיק בטמפרטורות האלה, בהפסקה כזו, יגרום לצינון הגוף כדי לחזור למצב נורמלי, טמפרטורת ליבה נורמלי, וקו בסיסי של רמת החום בגוף. תודה רבה, ונתראה בוובינר הבא של המוסד לבטיחות וגהות.